קוראים לי עופר נצח, אני בן 33. סיימתי קורס באוניברסיטה המיוחדת של איזי, של בית איזי. קורס במבוא לפסיכולוגיה יישומית. הקורס הזה חשף אותי בפני עולם תחום פשוט מדהים ומרתק. למרות שזה לא בדיוק התחום שבו חלמתי להתעסק כל החיים שלי, פשוט תחום מדהים. תחושת הערך העצמי שלי השתפרה פלאים. הרגשתי שפתאום, וואלה, כן, אני האופר הקטן הזה שנפצע בתאונת דרכים קשה, מסוגל להשיג דברים. אני שווה משהו, אני יכול לעזור פתאום לאנשים. אני מבין את החברה שנמצא בה יותר טוב, ולפני זה והרבה יותר חשוב, אני מבין את עצמי הרבה יותר טוב. זה פשוט קורס השנה. ממש בקרוב אני הולך להתחיל קורס סייעים לגננות משלבות, והחלום שלי זה בעצם לעבוד ולעזור לילדים עם כל מיני קשיים וצרכים מיוחדים. אני באמת מאמין בעצמי ושאני יכול לעשות את זה. אני לקויית למידה, ובחיים לא חשבתי שאני אוכל ללמוד משהו כמו באוניברסיטה. אבל באמצעות האוניברסיטה המיוחדת קיבלתי אפשרות ללמוד דברים שבחיים לא חשבתי שאני אוכל ללמוד. מאז שהכרתי את המסגרת הזאת, רק הגעתי קדימה וקדימה לגלות עוד דברים שאני יכולה לעשות. גיליתי המון, המון דברים שלא הבנתי אותם לפני זה, למה הם קורים. בלי הדברים האלה, לא בטוח שהרבה אנשים היו מגיעים לאן שהם רוצים. וסוג של בעזרת הביטחון שרכשתי בקורסים וזה, היום אני גם עובדת עם ילדים עם צרכים מיוחדים. הקורס נתן לי עצמאות, ביטחון, הגשמה עצמית, להבין דברים שלא הבנתי מקודם, חברה שיש לי שהכרתי, ומרצה שהוא אחלה, באמת היה לי כיף איתו, ו...
והתמודדות עם הרבה דברים, שמעניין שבמשך החיים שלי זה יעזור. באמת, למדנו הרבה, ובאמת זה עזר לי המון, המון בחיים. זה קנה לי את הרבה ידע וכל מיני הרבה תחומים, הרבה עניין, והיה החלום שלי ללמוד באוניברסיטה, והחלום שלי התגשם, והמרצה באמת, באמת מרצה עשר, ויודע, מעריך כל אחד ואחד, ויודע לקבל אותנו כמו שאנחנו, זה נותן הרגשה מאוד טובה. קוראים לי ישי, אני גם כל יום רביעי מחכה ללימודים, שגם לחברים וגם שאני למדים תחומים חדשים, וגם המרצים, כל המרצים, הכל לכיפה, וגם אני נם. שמי גדי, והקורס נתן לי המון, נתן לי פתיחות, נתן לי המון המון דברים, המון המון כלים, והמרצה הוא אחד המרצים, מרצה ענק שהמון המון תרם, ועל כך תודתי נתונה לו.